שלום לכם וצהריים טובים. מחר בלילה נדע האם ראש הממשלה בנימין נתניהו נבחר לכהונתו החמישית, או שרב אלוף במילואים בני גנץ ומפלגת כחול לבן הצליחו לחולל מהפך כנגד כל הסיכויים והגוש. ויש גם אופציה שלישית, שגם מחר בערב לא יהיה ברור מי ירכיב את הממשלה הבאה ונתגלגל לתקופה של חוסר בהירות וחוסר יציבות. מספר C של מפלגות מסתובבות סביב אחוז החסימה, ונפילה של אחת מהן תשנה את תמונת המנדטים. בינתיים הקמפיינים של כל המפלגות נכנסים לישורת האחרונה, מתחת לפני השטח מתחוללות כרגע תנועות שגם לסוקרים המנוסים קשה לעמוד, והם ימשיכו לפעול גם במהלך יום ההצבעה מחר. כאן בפרלמנט צהריים נהיה עם כל המוקדים החמים של מערכת הבחירות הסוערת והמטלטלת, עם האנשים המרכזיים והפרשנים. ננסה להבין לאן כל זה הולך. ראשון האורחים שלנו, יושב ראש הימין החדש, שר חינוך נפתלי בנט, צהריים טובים. צהריים טובים. אז מה מצב שתיית הקולות של נתניהו אתכם? או שזה נבלם, או שזה לא קיים? לפי תמונת הנתונים שמצויה בידינו, נתניהו הוא ראש הממשלה הבא של ישראל בקלות, כי גוש הימין עומד על 67 מנדטים. אנחנו לא מבינים עד הסוף למה הוא יצא בקמפיין הממוקד הזה כנגד הילד שקד וכנגדי, כדי לשתות את המנדטים, כי זה מסכן את הגוש. אנחנו לא מצליחים עדיין לפענח על מה הצונמי הזה דווקא נגד הימין החדש, ואנחנו מנסים להתמודד עם זה. אני מאוד מאוד אופטימי, אבל בהחלט יש לנו אתגר לבלום את המתקפה הגדולה הזאת של נתניהו כלפינו. המתקפה של נתניהו ממוקדת כלפיכם או כלפי כל מפלגות הימין? אני לא שמעתי משהו מסוים כלפי הימין החדש. לא, הניסיון הוא בעצם לשתות מאיתנו, בדיוק כמו שקרה ב-2015. אנחנו סך הכל תמיד ממליצים רק על הימין, על נתניהו. אנחנו שרי ימין מוצלחים מאוד, עושים עבודה טובה מאוד, גם במשרד החינוך, גם במשרד המשפטים. הילד שקד נחשבת בעיני רבים לשרת המשפטים הטובה בתולדות מדינת ישראל. לכן לא ברור למה לשתות דווקא לנו את המנדטים. ובכלל, נתניהו ראש הממשלה הבא, ובעצם השאלה הגדולה זה מי יהיה לצידו, האם זה יהיה יאיר לפיד ובני גנץ, או איילת שקד ונפתלי בנט. זאת שאלת הבחירות האמיתית. אתה באמת חושב שיש תרחיש כזה שהוא יציע לבני גנץ? אני בטוח, מכיוון שבני גנץ לא יהיה לו אינטרס להתקע באופוזיציה. תראי, לימין עכשיו, הימין עומד על בערך 66 מנדטים, השמאל בערך על 40, והמפלגות הערביות היתר תלויים בלד עוברים או לא. הפער הוא ענק, אין שום נתיב לראשות ממשלה ללפיד וגנץ, ולכן נתניהו ראש הממשלה הבא. הדרך, אני מנסה לפענח למה הגוולד הזה, כי הגוולד הזה הוא יוצר אפקטים לצערי, ואנחנו ננסה לבלום אותם ביממה הקרובה. מי שרוצה שהילד שקד תמשיך להיות שרת משפטים, ומי שרוצה לשנות את המצב הביטחוני בדרום, שמיליון אנשים תחת רקטות כבר שנה, אני מקווה שיצביע לימין החדש. אני חושבת שאם אני מבינה, הגוולד הזה נועד כדי להיות המפלגה הגדולה, כדי לא לאפשר איזושהי אפשרות אפילו שהנשיא יטיל את הרכבת הממשלה לכחול לבן, אם הם יהיו יותר גדולים, אפילו ב3 מנדטים. אבל אין חיה כזאת, כי החוק בישראל מאוד מאוד ברור שאם יש גוש של 66 ח"כים שממליצים כולם על נתניהו, ואתמול פייגלין הודיע בצורה ברורה שגם הוא בעצם מתקפל מהעמדה הקודמת שהוא עוד לא החליט, והוא הודיע שהוא רק ימליץ על נתניהו, אז נגמר העניין. אז מה, יש פה מצג שווא של ראש הממשלה? מצג שווא? אנחנו לא יודעים למה. אני באמת לא יודע למה, כי זה יכול להפיל מפלגות בימין, ואז להפיל לו את כל הגוש. כלומר, אם נתניהו יצליח יותר מדי... אז אני השר בנט, הולכת איתך עם התרחיש הזה. במידה, הוא הרי משחק באש, זה ברור, ודברים יכולים, באמת יש מפלגות שהן על גבול אחוז החסימה. זה יכול להביא לכך שכל הגוש נופל, ושבעצם מחר בלילה גנץ הוא אולי ראש הממשלה הבא, יש תרחיש כזה? לא, זה יביא, זה בלתי סביר, כי גנץ אין לו שום נתיב לראשות ממשלה. זה יוביל אבל למפלגת אחדות בראשות נתניהו, כגנץ, כשר ביטחון מאוד פרווה, ולפיד כשר משפטים כמו ציפי לבני. זה בעיניי אסון,
מי שבעד השמאל זה בסדר, אבל מי שרוצה ימין זה רק ואתם לא תשבו בממשלה כזאת. אני רוצה להשמיע לך משהו שאמר אצלנו בבוקר יושב ראש כחול לבן בני גנץ. אני לא פוסל את נפתלי בנט כאדם, אני בטוח שגם הוא לא פוסל אותי כאדם. זה שיש לנו חילוקי דעות על דבר או שניים, ככה זה בחיים, אנחנו יודעים להסתדר. אני אינני פוסל אף אחד שאינטרסים של מדינת ישראל מונחים לפניו לפני האינטרסים שלו עצמו. אוקיי, מה אתה מבין מזה? אני באלף שנה לא אמליץ על מישהו מהשמאל. בני גנץ הוא איש נחמד, אבל הוא איש שמאל, וגם הוא היה, בוא נגיד, הוא לא הוכיח את עצמו כרמטכ"ל מוצלח במיוחד בצוק איתן, שם אני נלחמתי כדי להשמיד את המנהרות, והוא ובוגי רק בלמו. לכן אין חיה כזאת, אבל הוא באמת איש נחמד. אבל אנחנו לא עכשיו עוסקים בנחמדות, אלא בעתיד מדינת ישראל ועתיד מחנה הימין בישראל. ואתם גם, אתם באמת, גם אתה וגם הילד שקד והמפלגה החדשה שלכם, באמת נמצאים בקרב בלימה. אני חושבת שזאת מערכת הבחירות הכי קשה שלכם? תראי, סך הכל המגמות הן טובות. פייגלין מדשדש והתחיל לדאוך. אבל פתאום הגיעה ההפתעה הזאת של הגוואלד של נתניהו כלפי לא הימין החדש. נו, לא ציפית לזה? לא ציפית? האמת שהפעם לא, כי זה באמת לא לוגי. אין בזה היגיון, אלא אם ההיגיון זה שנתניהו רוצה להקים ממשלה עם בני גנץ ועם לפיד. אולי הילד שקד ואני מצליחים מדי, אני לא יודע לפענח את זה. יש משהו, אני יודעת, אולי זה לא, אתה יודע, הרגע, אבל בכל זאת הדברים האלה צצים, גם הבוקר התבטאויות של אשת ראש הממשלה, שרה נתניהו, כלפיכם, זה נשמע כמו גם מעבר לפוליטיקה ולהיגיון, איזושהי טינה אישית מאוד מאוד גדולה, שיכול להיות אולי שם הלוגיקה של זה? תראי, אני, כל מה שמעניין אותי זה העם שלי, זה עם ישראל. עזבתי את ההייטק, עשיתי שם מיליונים, מיליוני דולרים, ועזבתי את הכל בשביל לבוא למען עם ישראל, כי אני אוהב את העם שלנו, ותמיד אני אתן גיבוי לחיילים שלנו גם כשהם טועים. אני לא מתכוון לעסוק בסיפורים אישיים. תגיד, אין לכם מחר, אני מבינה שמחר אין לכם כנס בערב, למה? כי אתם מפלגה חסר. יש לנו ב-10 וחצי בלילה. יש לנו ב-10 וחצי בלילה כנס אחרי הבחירות, ואני מקווה שיהיה כנס מאוד חגיגי. מה, מישהו מפיץ גם פה פייק ניוז נגדכם? מסתבר, מסתבר. עכשיו, אתם בעצם על הכוונת כרגע לא רק של נתניהו, הרי הסיפור הגדול בעצם היה פייגלין, שהוא התחיל לשתות לכם את המנדטים, ולא ראיתם כן. את זה בה. אבל, זה נכון, אבל פה דווקא המגמה התהפכה, אנשים חוזרים מפייגלין אלינו בהמונים. זו אז אם ככה אתה יכול להיות רגוע. לא, אני לא יכול להיות רגוע בגלל המתקפה התמוהה הזאת של נתניהו כלפי הימין החדש. זה עלול לגרום לחלק מהמצביעים להגיד צריך להיכנס תחת האלונקה, ואז נתעורר בלי שהילד שקד שרת המשפטים. עכשיו, יש כאלה שמאוד ישמחו, בשמאל מאוד מאוד ישמחו, שהילד שקד בעשירי לאפריל תדע שהיא כבר לא שרת משפטים. תגיד, אנחנו בימין. אנחנו שומעים על אני מאוד מקווה שהציבור הימני לפחות יתייצב תחת מאחורי הימין החדש, לתת לילד ולי את הכוח להמשיך. ומהמידע שיש לך, נתניהו סגור עם פייגלין, מעבר למה שמתפרסם? מידע יותר קונקרטי, פוליטי? אין לי מידע על אופי הסגירות ביניהם ומה הם סגרו ביניהם. אבל אתה יודע שאליך הוא לא פנה בינתיים. נכון. וזה קצת מזכיר את 2015? אנחנו, למרות שהילד שקד ואני, לפי סקרי ערוץ הכנסת, אנחנו השרים הכי מוערכים, שני השרים הכי מוערכים במדינת ישראל, תמיד אנחנו מקבלים את הטלפון האחרון אחרי הבחירות. לכן אנחנו צריכים הרבה מנדטים כדי מה שנקרא לכפות את עצמנו לתוך הממשלות. זה לא קל. היה עדיף שזה לא יהיה ככה. אנחנו עושים עבודה מצוינת. הצלתי את המדעים ואת המתמטיקה בישראל. הצלתי אלפי חיי אדם בדרום בצוק איתן. אבל הציבור, אני מקווה מאוד שיבוא לימין החדש, באות נון, כדי לתת לנפתלי בנון את הגב. ואתה מצליח להבין את זה. כמו שאתה אומר, אתם ממוקמים מאוד גבוה, אתה והילד שקד בכל הסקרים של הפופולריות. לא רק כאן בערוץ הכנסת,
ועם הישגים מאוד משמעותיים, גם בנוגע למערכת המשפט. אז למה הציבור לא נהה אחריכם, הציבור שלכם? אני חושב שיש לנו עדיין ככה 36 שעות לסגירת הקלפיות, או קצת פחות. אני חושב שאלה שעות מאוד קריטיות, ואני מקווה שכל מי שצופה יבין שבסוף הוא רוצה שרים מוכשרים, אידיאליסטים שעובדים לטובת מדינת ישראל, ויקבל אותנו וייתן לנו את הגב בימין החדש, באות נון. אוקיי, איפה אתה מחר בבוקר? אני מצביע ברעננה, יראה את הילדים קצת, ואז נצא לעבוד, לחרוש את כל הארץ, להסתובב בין קלפיות, תחילה באזור המרכז, ואז בשאיפה לירושלים ואולי גם לדרום. במתח? אני מאוד אוהב את המפגש עם הציבור. אתה מרגיש את המתח? בוודאי, בוודאי. בעיקר אני רוצה לבלום את המתקפה הזאת נגדנו, להדוף אותה ולצמוח מחדש להצלחה מאוד מאוד גדולה, כדי שאני אקבל את אחריות על הביטחון של ישראל, כדי לשים קץ לחוצפה הזאת של חמאסניקים, ושהילד שקד תשלים את המהפכה המשפטית שלה. אבל זה לא יקרה אם לא יהיה לנו את 19 מנדטים לימין החדש באות נון. יושב ראש הימין החדש, שר החינוך נפתלי בנט, תודה רבה, בהצלחה. תודה רבה. ואנחנו נשארים כמובן בפוליטיקה עם מפלגת העבודה, הקמפיין שלהם היה מצוין, הנבחרת גם, אבל גנץ וכחול לבן פוגעים בהם. מחר בלילה נדע כמה מנדטים איבדה מפלגת העבודה לגנץ. בינתיים אנחנו אומרים צהריים טובים לחבר הכנסת אמיר פרץ, מספר 6 במפלגת העבודה. שלום, שלום מזל, שלום למאזינים, לצופים. איפה אתה עכשיו? אם אפשר לשאול, מסתובב. עכשיו אני בכיוון ירושלים, ואחר כך אני יורד חזרה לתל אביב, יש לנו אירוע של המפלגה סביב ברידינג שם, הקמנו מין סוללת שקופה ששם משם מקלפנים לאנשים, וזה יהיה נחמד מאוד לסיים את המערכה הזו, שהייתה מערכה מורכבת, מסובכת, קשה מאוד. ואני מאוד מקווה שמחר התוצאות יהיו טובות. אתה חושב שהצלחתם לבלום את ה... כמו שאנחנו, מה שאנחנו מכנים שתיית המנדטים מצד כחול לבן? כן, אני חושב שבהחלט הצלחנו במסר של חוזרים הביתה להצליח להגיע לחלק גדול מהאוכלוסיות שהצלחו בעבר בפלגת העבודה. אני חושב שגם המסר נובע להם, כי המונח הביתה לא קיים בכל מפלגה, הוא קיים בעיקר במפלגות הוותיקות יותר, כמו הליכוד, כמו מפלגת העבודה. ואני חושב שגם הנבחרת שלנו היא הייתה מהלך מאוד נכון, לשים אותם בפרונט, את כל הנבחרת שלנו. אני מרגיש זאת בכל מקום, ואין לי ספק שההידברות והשאיבה של המנדטים על ידי כחול לבן נבלמה, כי כחול לבן התחילה בסערה מאוד גדולה. ואנחנו לאט לאט מוכיחים שמי שרוצה תעודת ביטוח לעמדות שלו צריך להצביע עבורנו, כי אנחנו בכל מקרה נמליץ על בני גנץ. אבל חבר הכנסת פרץ, בכל זאת ראינו כולם את התמונות ממוצאי שבת בכיכר רבין, נדמה לי, כן. שהגיעו רק כמה מאות אנשים לכנס שלכם תומכים. איפה כל התומכים? זה, אתה יודע, אנרגיה, בחירות. האמת שהאנרגיות של הבחירות האלה נמצאות בעיקר ברשתות החברתיות. לא, באמת? לצערי הרב, כן. לצערי הרב, האנרגיות בכלל, בכל המפלגות. אני לא חושב שהעידן של האספות והכיכרות, כמו שאני הייתי רגיל אליהם, עדיין נמצא ב-CO. והמאבקים האלה ברשת יש להם השפעה. ואנחנו עושים עבודת רשת לא רע בכלל, ובצניעות רבה. אני אומר שהקמפיין שלנו היה קמפיין מאוד ערכי, מאוד יסודי, מאוד שיטתי, ואני חושב שהוא נותן את אותותיו. ברור לכולם היום שהניסיון של כחול לבן לייצר מין חוק חדש בישראל, שכביכול המפלגה הגדולה מקבלת את המנדט מהנשיא, אין על זה שום שחר. גם בנימין נתניהו נוקט באותה שיטה כלפי ה... מפלגות הקטנות בימין. אבל אתה יודע מה המשמעות של מה שאתה אומר, אמיר פרץ? אם ככה, אתה יודע מה המשמעות? הרי כחול לבן כרגע לא הצליחה עוד לייצר את המומנטום בימין, ואנחנו לא רואים סחף מימין. זה יכול עוד לקרות? שיבדקו את עצמם.
התפקיד המרכזי שלהם זה להביא קולות מהימין. אני חושב שיש להם שם אנשים טובים. יש להם אנשים שמוצהרים מימין באופן גלוי, מבוגי יעלון, דרך יועז הנדל, דרך האוזר ואחרים שנוספו. אז שימקדו את עיקר הקמפיין שלהם שם, כי מה זה עוזר להם לקחת מאיתנו שני מנדטים? זה עוזר להם במשהו, זה לא עוזר כלום. זה עוזר להם, להיות המפלגה הגדולה. אין שום סיכוי כזה, שדעת יפה מאוד מה החוק אומר, ולנשיא לא תהיה שום אפשרות להטיל את הרכבת הממשלה על מי שהוא עם המפלגה הכי גדולה, אם לא יהיה לו גם גוש של 60 מנדטים לפחות. ופה החמצה גדולה של כחול לבן. מחר בלילה, אתה חושב שיש אפשרות לאיזה מהפך שלטוני פה? תראי, זה תלוי בהרבה מאוד מרכיבים. אני מאחל לבנימין נתניהו הצלחה במשימה להוריד את המנדטים במפלגות הקטנות של הימין. ואם יהיו כמה מפלגות ימין שעברו את אחוז החסימה, אז בני גנץ שיקים את הממשלה. טוב, אמיר פרץ, מפלגת העבודה, חבר הכנסת אמיר פרץ, בהצלחה, תודה רבה. תודה לכם, תודה לכולם. טוב, אהלן, יניר. מה נשמע מזל? שלנו, הכל פה טוב. כן, אה? לא אנחנו מודאגים. לא, אנחנו לא. אבל יש הרבה מפלגות שהן מודאגות כרגע. נכון, מה? תעשה סדר. תראי, ראיתי את נפתלי בנט, הוא נראה מודאג. הוא בעיקר נראה לא מבין מדוע נתניהו עושה את מה שהוא עושה. ואני יכול להבין אותו, את נפתלי בנט שלא מבין, כי באמת נתניהו פתח כאן מבערים בשלושה, ארבעה ימים האחרונים, כשכולם סביבו לא כל כך בטוחים מדוע ולמה הוא עושה את זה. יש כל מיני סקרים כביכול שמגיעים מתוך הליכוד, ואני גם שומע אנשי ליכוד, אומרים לי, אתה לא יודע, אתה לא מכיר. הם מדברים על כך שאפילו הסקרים שמוצגים בתקשורת הם מוטים בכוונה, ממש קונספירציית על גדולה. מי שאוכל אותה מיד ובאופן מיידי אלה מפלגות הימין, נפתלי בנט שדיברתי איתו וראינו אותו, נראה באמת שהוא נמצא בתוך איזושהי שערה כזאת של 48 שעות האחרונות. גם המפלגות איחוד הימין, גם הן חוששות מאוד מהדבר הזה. ובעיקר אנחנו רואים אותם ננגסות כששתי שותפים, שתי שותפות, מפלגות שותפות של הליכוד, גם כולנו וגם ישראל ביתנו בכנסת האחרונה, הן ממש נמצאות על סיפה של אחוז החסימה. והם הכי חוששים. עכשיו, יכול להיות שנתניהו מבין שכחול לבן גדלים, והוא רוצה לתת פייט במובן הזה של המפלגה הכי גדולה. שלא יהיה פה איזה. יכול להיות גם שהוא רואה שיש פתאום נדידה אולי מימין לכחול לבן. אני הדבר הזה, תראי, אנחנו, גם אנחנו, אנחנו לא יודעים, מסתמכים על הסקרים לפני יומיים, אבל שנתניהו לא מראה את הסקרים שיש לו, אולי לשניים שלושה אנשים. מדליף אותם בעדינות, כן, בדיוק. בצורה מניפולטיבית. נכון, בטוח. לגבי השאלה, מה קורה אם זזים מנדטים מכאן לכאן, אנחנו לא ממש יכולים לדעת, אבל העובדה, בסופו של דבר, שהמפלגות נמצאות באיזושהי סיטואציה שמומרות, תכננו את עצמנו לכיוון מסוים, והגיע עוד פעם האיש הזה, שמצליח לטרוף את הקלפים פעם אחר פעם בכל מערכת בחירות, ועשה לנו את זה עוד פעם, ובעיקר הם מנסים להתארגן מעכשיו לעכשיו, וזה נראה כאילו הם נגררים אחר. האמת שבנט, ממש, זה, תשמע, כן. זה קרב חיים. זה קרב אם חיים. אם הם לא עוברים את אחוז החסימה, זה מכה לכל הגל, לשניהם. מה גם שני אנשים שקיינו נכון. כשרים בכירים בקבינט, מה גם שזה זה, זה קמפיין ש... זאת אומרת, והם מאוד פופולריים. זהו, בדיוק, וזה פרויקט שבנט לקח על עצמו, וגם, את יודעת, מה האכזריות בעניין הזה, שהם באמת פופולריים, ולא סתם אמר את זה נפתלי בנט, כאן שהיו סקרים שבוע אחרי שבוע שהם באמת הכי פופולרי, איכשהו זה לא מצליח להתארגן בסופו של דבר לבחירות. חוסר מזל גם, בא להם פייגלין. נכון, מגיע פייגלין שגם משנה את התמונה. לגבי השאלה שלך, אם נתניהו שרוצה להגדיל את המפלגה הכי גדולה, אמיר פרץ אמר שהחוק הוא מאוד מאוד ברור. האמת שהחוק לא מאוד ברור. חוק מאוד ברור כשיש 61 ממליצים, הוא לא ברור בכלל כשאין 61 ממליצים. והליכוד התחיל בקמפיין שנגיד בלשון המעטה איננו מדויק, שבו הם אומרים שהנשיא הודה שהוא הולך להטיל את הרכבת הממשלה על המפלגה הגדולה ביותר במידה בין 61. אני ראיתי את הקטע הזה מבית שמש, הקטע בו ריבלין נשמע כאילו הוא אומר 61, אם לא יהיה 61 אני אטיל על המפלגה הכי גדולה. הוא לא אמר את זה, הוא אמר יש כמה וכמה שאלות. הוא גם נתן עוד אופציה, והיא אופציה מעניינת שלא מדברים עליה. במידה ואדם קיבל, לדוגמה, הליכוד קיבל 54 ממליצים, ובני גנץ קיבל, והכחול לבן קיבלו 40 ממליצים. יכול להיות שהנשיא יאמר, נתניהו, אתה קיבלת יותר ממליצים, סיכויי השכנוע שלך הם גבוהים יותר, קח אתה את ההובלה, תנסה להרכיב, תנסה לקחת את העבודה, תנסה לגנוב אולי את מרץ באיזושהי קונסטלציה. אתה משתכנע שהקמפיין של נתניהו עכשיו, ההיסטריה הזאת, זה אותנטי?
שוב פעם, השאלה היא מה זה אמור לשרת בסופו של דבר. לא, האם זה אותנטי? אולי הוא באמת... נתניהו, בגלל שיש לו כל כך הרבה שנים של ניסיון, קשה לחדור אותו, אני לא יודע להגיד אם זה אותנטי לחלוטין, שמעתי אותו במחנה יהודה עכשיו, מדבר על כך שזו כבר שעה מאוחרת מאוד, ושפספסנו את הרכבת, ונתניהו גם הצליח... פספסנו את הרכבת, כן, אתה יודעת מה, אולי לא בזה, לא, אבל זה שעה מאוד מאוד מאוחרת כבר, וצריך להתעשת, וגם ידע נתניהו לנעוץ את הנעץ, שוב פעם, שאומרים, טוב, אתה עושה קמפיין גבלט, אז הוא הולך הפוך על הפוך, זו התקשורת שאומרת שאני עושה קמפיין גבלט כדי בעצם להפיל אותי, וכן הלאה, והם הבינו את הדברים האלה. כלומר, נתניהו מזהה בדיוק את הסיטואציה, יכול להיות שהוא מרגיש באמת שהכיסא מתנדנד. צריך לומר, כשאתה נמצא מנהיג הרבה מאוד שנים, ואני לא תופע על נתניהו חלילה דברים כאלה, אתה מפתח גם מחשבה, גם כשהדברים הם לא קורים בפועל, אתה אומר, זה יכול לקרות, אשרי המפחד תמיד, את יודעת, לגבי נפתלי בנט, אז נתניהו מפחד תמיד. טוב, מה שברור הוא שתראה, הכל, תמיד הכל פתוח, אתה לא יודע, כן. יש וקטורים שבאמת פועלים ביום הבחירות, כמו שראינו, וגם עכשיו, יש מנדטים שנודדים, אין כרגע סקרים, זה רק סקרים של המפלגות עצמן, אז אנחנו לא יודעים, יכול להיות שבאמת ההיסטריה היא שם מוצדקת, יכול להיות שבנט כרגע, בנט סוקר כל שעה את המצב שלו. כן. יכול להיות שהוא רואה שם דברים. אבל הוא אמר ראש, נתניהו ראש הממשלה הבא בוודאות, אני לא יודעת איך הוא יכול לקבוע. זהו, גם נפתלי, את רואה שנתניהו הולך על הקמפיין שלו, לא רואה בעיניים, הולך על הכל, הוא דורס את כל השותפות שלו, ועד שאלת את נפתלי בנט, יכול להיות סיטואציה שבסופו של דבר, אם אתם לא תהיו גדולים, אז גנץ יזכה, אז אומר לך, בנט לא, בכל מקרה נתניהו. כלומר... איך אפשר להיות בטוחים? איך אפשר להיות בטוחים, וחבל שלא מסתרים יותר. עכשיו, את ציינת אותו בחצי מילה, אבל הוא הווקטור המשמעותי כאן, והוא זה שמטריף את המערכת הזאת, וזה פייגלין, שכל הזמן רוצה להגיד, אני לא ממליץ על זה, ואני לא ממליץ על אחר. אבל יכול להיות שבאמת פייגלין הוא אחרי השיא. יכול להיות שהוא באמת אחרי השיא, אבל עדיין הוא יכול להיות לשון המוזניים במקרה הזה, והוא יכול להיות הגרוש לשקל. מה שנקרא, מתחת לרדאר, הבטיח את מקומו בממשלה הבאה, שאנחנו לא יודעים כרגע. בדיוק, וגם, זה מצחיק שפייגלין הוא כביכול מתנדנד, הרי בעיניים שלי, פייגלין עושה כאן קמפיין, הרי פייגלין הוא איש ארץ ישראל השלמה, הוא איש ימין, הוא היה הרבה מאוד שנים בליכוד. הדבר היחיד זה שהוא לא מחבב מאוד את ראש הממשלה נתניהו, אבל הוא בטח לא נמצא עם מרץ ועבודה. נתניהו ופייגלין באמת סיפור ארוך שנים. פייגלין הגיע לליכוד אחרי סיפור הסכמי אוסלו, הוא אשם אז בהמרדה, הוא ריצה עונש מאסר, והוא בליכוד באמת היה הסמן הכי קיצוני. של הליכוד, ולהגיד פייגלינים זה להגיד תנועה קיצונית. נתניהו כל הזמן ניסה לשים אותו בצד, התנקל לו, ניסה להעיף אותו מהליכוד, גם דרך פרוצדורה, דרך החוקה. בסוף זה הצליח לו, אבל אני אפילו זוכרת ב-2009, שערב הפריימריז בליכוד, שהיו לו הרבה, אתה יודע, הרבה חברי מרכז, ששרו למרותו. תעלו שהכניס את ציפי חוטובלי ואת כל האלה. ונתניהו התקשר לשרים, עשה את זה אז, שלום שלמה, שהיה היועצו הפוליטי, ואמר להם, מי שילך לפגוש את פייגלין, אנחנו, הוא לא יסר אצלי בממשלה, עד כדי כך. לא שכולם שמעו, גלעד ארדן עשה סיבוב פרסה וחזר חזרה. את יודעת מה, את אומרת פייגלינים, ואני חושב על הכחלונים, ואיך זה קורה עוד פעם לנתניהו, שאנשים מתוך הליכוד שלא מסתדרים איתו, פורשים, יש את ליברמן, יש את כחלון, מקימים מפלגה, ומגיעים אליו מהצד השני עם דרישות. שזה תופעה שבאמת, כן, אבל אנחנו... הזכרתי את ראש הממשלה נתניהו בשוק מחנה יהודה, אני חושב, אולי הסרטונים, אנחנו נמצאים פחות מ-24 שעות לפתיחת הקלפיות, מסרטוני הגוולט המובהקים ביותר, האצילו. אחד הטובים, כן. אצילו, כן? בוא נראה. יש לנו את זה, יש לנו את זה, בוא נראה. אנחנו בפער של כמה מנדטים, לפיד וגנץ מובילים עליהם. הדרך היחידה, לסגור את הפער, להבטיח שהליכוד ירכיב את הממשלה הבאה בוודאות, זה שיהיה ליכוד גדול. טוב, כן. זה אחד הטובים. כן. שלום למתן כהנה, הימין החדש מספר 4. שלום לחבר הכנסת רועי פולקמן, יושב ראש סיעת כולנו. הזה. תקשיבו, הוא עומד עלה שם על הבסטה. אני נלחצתי. הוא שותה אתכם כרגע, לא? הבעיה של הטריק כבר, מה שאני אומר, קצת ישן. מוצא. בעיה של מי?
מה? הבעיה של מי? לדעתי של נתניהו, אני לא חושב שכבר כל כך קונים את הגוואלד הזה. למה? אבל זה יותר חזק הזה, זה כאילו... לא יודע אם זה יותר חזק, אנחנו מכירים את הנתונים של הסקרים, אנחנו יודעים את המציאות, אין גוש טכני חוסם, כחול לבן אפשר להגיד הרבה דברים עליהם, אבל את הקואליציה הבאה הם לא הרכיבו, ועכשיו אנשים צריכים לבחור למי הם רוצים להצביע. למה אתה בטוח? כי זה המספרים, זאת אומרת, אנחנו רואים כבר חודשים סקרים, אין להם שום דרך, זה לא רק מי יכול להרכיב, אין להם בכלל מספרים ללחסום, ולכן יש גוש ימין, יש גוש לאומי. אני מבין את הרצון של נתניהו למשוך מנדטים, אבל לקנות את זה שהוא שלטונו כרגע בסכנה, זה לא המצב. גם רואים את זה בסקרים. זה פשוט לא יאמן שהוא מנסה ללכת לנו על הראש ככה. זה פשוט עזוי, הרי יש לו... באמצע השוק. תקשיבי, כל הסקרים האחרונים מדברים... לאור יום, מה שנקרא. כל הסקרים האחרונים מדברים על זה שיש לו 66-67 מנדטים כדי להקים ממשלת ימין. לא ברור מה הוא מנסה, אבל ללכת דווקא על הראש שלנו... אבל אני רוצה להבין את זה, גם ראיינתי קודם את נפתלי בנט, זה ממוקד בימין החדש? אנחנו חשים, נראה לי all over. אנחנו חשים שיש לו משהו מיוחד נגדנו, הוא מנסה במיוחד לשתות מאיתנו, הוא מנסה לספר שאנחנו לא נמליץ עליו, והוא מנסה לספר שאנחנו נלך עם גנץ, וזה הכל קשקושים ברמה... טוב, כל זה מחר בלילה כבר לא יהיה רלוונטי. זה קשקושים, זה פשוט לא יאמן. הרי אנחנו מצהירים כבר כל השנים שאנחנו נלך עם בנימין נתניהו, הוא ראש הממשלה מבחינתנו. זה נראה כאילו נהנה להתעלל... לא, גם השאלה היא מה עדיף. החבר כנסת ה-34 של הליכוד, כבודו במקומו, או ששרת המשפטים שקד תמשיך בתפקידה, או את יודעת מה, אני אפילו פרגן בכל כמה. אז רגע, אז עכשיו בואו נראה, האם כמו שיושב ראש המפלגה שלך, משה כחלון, שר אוצר מצהיר, אתם ממליצים על נתניהו? זה החלטה... אם זה מה שהציבור יחליט ולא יהיה את הרוב, אנחנו בוודאי שותפים של נתניהו, ולכן אנחנו לא מתחייבים מראש למי ממליצים. אנחנו רק אומרים... לא מתחייבים? אנחנו לא אמרנו שאנחנו מתחייבים, אבל אנחנו בהחלט שותפים, הוכחנו את עצמנו כשותפים מאוד נאמנים בקואליציית ימין, אנחנו מפלגה בעלת תפיסת עולם ימנית, ואם רוב הציבור רוצה את נתניהו כראש ממשלה, אז ראש הממשלה יהיה נתניהו. אין על זה מחלוקת. גם דרך אגב, דיסאינפורמציה שהוא סיפר על פייגלין, הסכנה שבו הוא לא שהוא לא ימליץ על נתניהו, שלדעתי זה כבר סגור, אלא פשוט שיהיה פה שר אוצר באמת קיצוני שבקיצוניים. ולכן, כמו שאמר מתן, בסוף השאלה, את מי הציבור רוצה בכל מיני מקומות. ואני חושב שאם רוצים שר אוצר רציני, חברתי... אתה מסתובב עם משה כחלון, והוא באמת היה מחויב לאג'נדה שלו. והציבור מצביע, אתה יודע, ברגליים, כרגע עוד לא, אין לנו תוצאות סופיות, אבל לפי הסקרים, ובא מישהו כמו פייגלין, משום מקום, ממתק את עצמו מחדש, עם איזה אג'נדה... לא ממתק כלום, מזל, אני אגיד לך, זה בעיקר הצבעת מחאה, זה טבעי, אנשים אוהבים חדש. אבל זה גם כלפיכם, הצבעת מחאה. ממש לא, כי א', אנחנו בדקנו את זה, אין לנו שום חפיפה, אנשים רוצים בסוף, יצאו פה לרחובות עם המשפטים צדק חברתי, אנשים מבינים מה זה בלוף, ומה זה כשאתה אומר, כל כלכלן מתחיל יודע שכשאתה משחרר את הכל, אז מה שנהיה זה נהיה טייקונים, ולחזקים נהיה יותר, ולחלשים פחות, לא לחלשים, למעמד הביניים נהיה פחות. כל מדינה שעשתה את זה ראתה. אנחנו בעד שוק חופשי, אנחנו בעד כלכלה חופשית, וזה לא אומר שלא צריך לעשות התערבויות כמו שעשינו בבנקים. שוק חופשי יצר פה מונופולים. ומבחינת כחלון, ככל שאתה יודע, זה או אני או הוא? חד משמעית, זה ממש הכחלון והאנטי כחלון. אין פה באמצע. ולכן, אני אומר, רוב הציבור, הייתה פה מדינה שקמה על ערכים של ערבות הדדית, סולידריות, הזדמנות שווה לכל אחד, לא שוויון סוציאליסטי, אלא הזדמנות שווה. שוק חופשי דורש מדינה שמחויבת לזה. הפקרות מייצרת טייקונים. אבל זה נשמע משני הצדדים שנתניהו עושה מה שהוא רוצה, נוהג ממש בצורה פרועה מול השותפות שלו. למה שלא יהיה איזה ייחוד, בלוק טכני מול נתניהו, כמו שהיה יאיר לפיד ובנט ב-2013, ויחד יהיה יותר כוח. לא, למה? אולי לפני גם, לאיים עליו לפני. ככל שאנחנו מנסים להבין מה עובר לבנימין נתניהו בראש ברגעים האלו, אין דרך אחרת חוץ מלהבין שהוא... פחד. לא פחד, הוא פשוט מחפש ממשלת אחדות. הוא רוצה להוריד כמה שיותר את כל השותפות שלו. אתה חושב? אני משוכנע. למה? אני משוכנע כי זה מה שתקשיבי. בנימין נתניהו, בכל המערכות בחירות האחרונות, לשם הוא
הוא הלך. ב-2009 הוא הבטיח שהוא ימין. אבל לא באחרונה. רגע, גם באחרונה. למה עד עכשיו אין לנו שר החוץ ואין לנו שר תקשורת? כי הוא שמר את המקומות האלה בשביל שרים ממפלגת העבודה שהצטרפו אליו לציפי לבני ולבוז'י הרצוג. וזה גם בדיוק מה שהוא יעשה הפעם. הוא רוצה להקטין את כל הימין כדי שהוא יוכל לצרף את המפלגות האלה ולעשות ממשלת אחדות. וזה הפחד שלנו. זה מה שאנחנו רוצים למנוע. וזה פשוט לא יאמן שהציבור הימני ממשיך. איפה מצאת את עצמך? איפה מצאת את עצמך? זה פשוט לא יאמן שהציבור הימני ממשיך להיות ילד כפות של ביבי. כל פעם ביבי עושה לנו את התרגיל הזה, וממשיכים להצביע לו בהמונים. אני מקווה שהפעם, כמו שרועי אמר, החבר'ה, הבנו את זה פעם שעברה, תמשיך עם הסיפורי סבתא שלך, אנחנו יודעים בדיוק מה המצב, יצביעו למפלגות הערכיות האלה, כמו הימין החדש, כדי ששרת המשפטים שקט תמשיך להיות בתפקיד. אבל יכול להיות, זו שאלה לשניכם, יכול להיות שאתם משלמים את המחיר על היותכם מפלגות לוויין של הליכוד ושל נתניהו. נתניהו יודע ששניכם בכיס שלו כמפלגה, למה שהוא לא ינסה לשתות אתכם? למה שהוא לא יעשה מה שהוא רוצה? הרי שניכם תשבו פה בסופו של דבר ותגידו, אנחנו כנראה, ככל הנראה נמצאו בו. אז יכול להיות שהוא יעשה מה שהוא רוצה, ואתם יכולים רק מאוד לכעוס ולבכות אולי, אבל הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. אנחנו לא כועסים ולא בוכים, אנחנו עובדים. ואני אגיד לך משהו, סקרים שערוצי הטלוויזיה עשו, הראו ש-40% מהציבור רצה לראות את שר האוצר משה כחלון ממשיך בתפקידו. רק מה? הוא בונה את זה, אני אומר לך גם מה הוא רואה בסקרים שלו. הוא אומר, אני אח שהוא יכול להיות גם אם הרוב לא יצביעו לו. עכשיו, הציבור צריך להבין שיש פה לקחת אחריות. אם רוצים שיהיה שר אוצר שעושה את מה שעשה וימשיך את הרפורמות, עכשיו עצרו אותי בדרך לאולפן, שאלו אותי מה יהיה על מחיר למשתכן. עכשיו, מי שעובדת כנסת שאלה אותי על זה. ולכן, בסוף הציבור צריך לקחת אחריות. אולי הם מעטים מדי, רואי, אולי הם מעטים מדי. הם לא מעטים מדי, אני אגיד לך מה, אני אגיד לך, הרבה מאוד מהציבור אומר לעצמו, הוא יהיה. כי כמו שאתה אומר, אז ביבי ימנה אותו, גם יהיו לו 5 מנדטים. לא, אבל קראת. גם יהיו לו 4 מנדטים. הוא ימנה אותו. הוא ממנה שר ביטחון עם 5 מנדטים. יופי, אז אני... אז זה מה שהוא אומר, אבל זה את התפיסה שלו אולי. יכול להיות, אבל זה א', אם מישהו בא לעבוד, אני לא רוצה להגיד על אחרים. אם מישהו בא לעבוד, בטח כשאתה בא לקדם רפורמות, אתה לא יכול לעשות את זה בלי כוח. זה ברור. ועוד פעם, קח לנו הכי דוגמה לזה, למה? כי הציעו לו להיות מספר 2 בליכוד, והציעו לו להיות מספר 2 אצל גנץ, והוא אמר, חברים, אני לא בא להיות עובד שכיר אצל ביבי, ולא עובד שכיר אצל גנץ, אני בא להיות עובד של הציבור, בשביל זה צריך מנדטים. זה לא קורה לעצמו. אבל מה העניין של כחלון מול גנץ? למה יש שם יותר... לא, אנחנו אמרנו שהחיבור הזה... לא, אתה יודע, גם עם ניסן כהן... קודם כל, אנחנו חושבים שלנחות גנץ איש ראוי, שלא יהיה הבנה, אני חס וחלילה לא מפקפק בו, אבל... לא בלנחות מהירח ולהגיד אני ראש ממשלה לפני שעשית דבר אחד בעולם הציבורי פוליטי. צריך גם את זה לדעת לעשות. אז זה הערה אחת. הערה שנייה זה שעובדה שהם לא הצליחו לייצר שום דבר במפה הפוליטית. הם בסך הכל סידרו מחדש את אותה מנדטים. לא יודעת, אולי מחר בלילה נראה... אני מדבר על הנתונים של הסקרים, אני לא יודע מה יהיה באולי. אני רוצה לענות על אותה שאלה. קיומה של המפלגה שלנו הוא הכרחי. כי אנחנו כל הזמן רואים שהליכוד בסופו של דבר הוא לא מספיק ימין. וכדי שבאמת אנשים יצביעו ימין ויקבלו ימין, חובה שתהיה מפלגה כמו שלנו, ימין אמיתי אידיאולוגי, מימינו של נתניהו, שתיקח אותו למקומות האלה. אחרת הוא מרכז שמאל, שם זה אזור הנוחות שלו. תגיד, מתן, רציתי לשאול אותך, כשאתה נכנסת לסיפור הזה, הימין החדש היה 7-8 מנדטים, יותר, עם פוטנציאל ליותר. נכון, יותר. תראה, אנחנו כולנו... מה שנקרא, דיברנו על כאפות, אז... לדעתי, חלק מהמנדטים שלנו חונים עכשיו אצל פייגלין, ואנחנו מקווים שהציבור מחר יתעשת, והוא יבין, הוא יחליט האם הוא רוצה להצביע למישהו שמלקק בעונות, ועושה מסאז' ברגליים וכאפות ברגליים, או שהוא רוצה להצביע לאנשים רציניים, שגם הוכיחו ביצוע פה 6 שנים בפוליטיקה. טוב, האמת שהדברים ברורים. יושב ראש סיעת כולנו, רועי פולקמן, תודה רבה. מתן כהן, המספר 4 בימין החדש, תודה רבה. החדש. תודה, בהצלחה. תודה רבה. והחזק. כן. אז מה, זה באמת שתי מפלגות שהן גם נאמנות לנתניהו, כמו שראינו, בסך הכל. וגם מובנות מאליהן אולי. זה מה שמוזר, כי זה היה אמור להיות להם לחיוב, כלומר להיות מחויבים לנתניהו. וצריך לומר, שתי המפלגות האלה הן מפלגות שמציגות אג'נדה. אפשר להסכים, אפשר לא להסכים איתם. שתי מפלגות שמציגות אג'נדה, בכולנו זה אג'נדה חברתית, בימין החדש זה אג'נדה מדינית ימנית. ונראה שהציבור בסופו של דבר, כמה שאנחנו מנסים לדבר על אג'נדות וכן הלאה, מתנקז שוב פעם אחר פעם לעניינים של אדם אחד, והוא מוביל, ואם זה נתניהו או שזה גנץ, ולא משנה מה כולם מדברים. אוקיי, אז אנחנו עוברים לעניין הבא. נשארים בליכוד בעצם. מאז מוצאי שבת, ראש הממשלה בנימין נתניהו מוביל בעצמו קמפיין גבל, בדיוק כמו בבחירות 2015. הוא מספר שגוש הימין בסכנה, פוגע במפלגות הקטנות בגוש הימין. ומשחק ממש באש,
שלום לשר להגנת הסביבה זאב אלקין. שלום. לשר לענייני ירושלים מהליכוד. אז תגיד, מתי דיברת עם נתניהו לאחרונה? היינו אתמול בבית ראש הממשלה, ומדברים גם תוך כדי... והתרשמת שיש פה באמת סכנה לגוש הימין? קודם כל, לא צריך לדבר עם נתניהו בשביל זה. לא, אתה יודע, הוא מביא, יש לו את הנתונים, יש לו את הסקרים. יש לו את הנתונים, ולכל עם ישראל יש גם נתונים, אין הבדל גדול. כל מי שמסתכל בסקרים של הימים האחרונים, עד שהיה אפשר לפרסם סקרים, רואה תמונה מאוד מאוד ברורה. אחד, רואה הובלה. בסקרים האחרונים, המפלגה של לפיד וגנץ מובילה עלינו בארבעה, חמישה, שלושה מנדטים. תלוי באיזה סקר? יש בסקרים של שוויון? עכשיו, ברוב הסקרים זה התמונה של הימים האחרונים. זה דבר אחד. הדבר השני שרואים בכל הסקרים, שאין 61 לגוש הימין בלי פייגלין. אני לא ראיתי עוד אף סקר שבלי פייגלין לגוש הימין יכול להיות 61. ופייגלין לא אצלכם? יש עובדה ברורה, הוא אומר, לא צריך אותי. הוא אומר, אני אעשה מכרז בין גנץ לנתניהו, מי שייתן לי יותר, אני אלך איתו. ודבר נוסף שכל אזרח ישראלי שומע ורואה, הנשיא בקולו אמר, אם אין לאף אחד 61, גודל המפלגה יכול להיות בהחלט שיקול מאוד משמעותי מבחינתי. עכשיו, אני הולכת איתך, אתה מספיק מנוסה, אתה רואה תרחיש שמחר בלילה, בני גנץ הוא ראש הממשלה הבא? לא, אף אחד לא יהיה ראש ממשלה. לא, בסדר, אתה יודע למה אני מתכוונת. ברור, אבל שיש מנצח לבחירות האלה שהוא לא נתניהו? אני בהחלט רואה תרחיש. שבעקבות השיח שיהיה אחרי תוצאות מחר, ובעקבות הליכה אל הנשיא, יגיד נשיא, פייגלין לא המליץ, למשל על אף אחד, המליץ על פייגלין. את מכירה את פייגלין, הוא יכול להמליץ על עצמו כי הוא עמד לראשות ממשלה בקלות. רץ לראשות הליכוד פעם אחת. עכשיו, אף אחד לא ייפול מהפעם אחת, הרבה פעמים. עכשיו, אף אחד לא ייפול מהכיסא, ואז לאף אחד לא יהיה 61. אז נניח נתניהו יביא 57 ממליצים, וגנץ יביא 54. אתה רואה תרחיש כזה? בהחלט זה יכול לקרות, ובצד שני, לפיד וגנץ יביאו 4 מנדטים יותר כמפלגה. את יודעת על מי במצב כזה הנשיא יטיל הרכבת הממשלה? לפי מה שהוא אומר, יכול להיות של לפיד וגנץ. אבל ולכן, אתה רואה תרחיש? ולכן לגודל מפלגה יש פה משמעות. זה נכון שהגוש משמעותי. יש פה שני דברים שהם יכולים לקבוע את תוצאות של הבחירות האלה. גודל הגוש, אבל פייגלין הוא לא בגוש. יש פה איזשהו הטייה. כשאומרים לציבור, לגוש הימין יש יותר מ-60 מנדטים, סופרים את פייגלין בפנים. אני עוד לא ראית דבר כזה. בן אדם בכל מקום אומר, אני עושה מכרז בין שתי אופציות. בסדר, כי לא מאמינים. יכול להיות שנתניהו סגור איתו. מה זה יכול להיות? יש לך פחות. ערוץ 20 פרסמו אתמול שיש הסכמות ביניהם. ערוץ 20 פרסמו, אבל בן אדם אומר בכל רעיון, אני עושה מכרז, אני מוכן לעשות כל אחד. ולכן בסיטואציה הזאת, להגיד שלגוש הימין יש 61 מנדטים בכיסא... אוקיי, אני הולכת איתך עם זה שנייה. אוקיי, השר אלקין. אבל מדובר במשחק מסוכן, כי גם נתניהו, ככל שהוא מבין ויודע ולהרים את גובה הלהבות ולהוריד, הוא יכול למצוא את עצמו בלי מפלגת ימין. וזה גם עשוי להיות מסוכן, לא פחות. איך הוא יכול לדעת שאם הוא שותה מפה ומפה, שבנט לא יישאר בחוץ? אני חושב שעצם התפיסה הזאת, שהוא שותה מנדטים, הרי הציבור לא שותה, לוקח. אי אפשר לקחת ואי אפשר לשתות. מזיז, מניע. בסוף בן אדם קורא את המציאות, והציבור הישראלי הוא מוגבר. אוקיי, לא משנה. ואת המספרים שנתתי עכשיו לא צריך להיות גאון במתמטיקה. המינוח לא משנה מה קורה אם הציבור מחליט. התשובה לזה מאוד פשוטה. רוב מוחלט של מפלגות הימין. אבל יכול להיות שהוא לא יעבור את אחוז החסימה. שנייה, רוב מוחלט של מפלגות הימין הם לא באזור בכלל סיכון של אחוז החסימה. את רואה את זה. איחוד מפלגות הימין הוא לא באזור סכנה. הימין החדש הוא לא באזור סכנה. ליברמן בימים האחרונים גם כחלון לא באזור סכנה, את רואה שהוא עלה כמעט בכל הסקרים לחמישה מנדטים. שאתם 30 מנדטים, לא כשאתם 35 מנדטים. אם תהיו 35 מנדטים, כולם מתרסקים שם. אנחנו בסקרים אחרונים. אבל זו המטרה שלכם. המטרה היא לעלות על חשבונם. אנחנו בסקרים האחרונים אפילו לא 30, צריך להגיד את האמת. אנחנו בסקרים האחרונים 26, 27, 28. על חשבון מי אתם רוצים לגדול אבל? התשובה שלי מאוד פשוטה. הרוב מוחלט של מפלגות הימין הם לא באזור סיכון כרגע, של אחוז החסימה. כרגע, כשאתם לא 30 מנדטים. גם אם כל אחד מהם. אוקיי, ואנחנו לא נגיע פה לאיזה... אבל אני אגיד לך מה האפשרות השנייה, וזה צריך להבין. גם עבור המצביע של אותם מפלגות קטנות, גם אם הם יקבלו מנדט אחד יותר, אבל בסוף נפסיד בחירות והם ילכו לאופוזיציה, כי הרי כולם אומרים שהם גנץ לפית והם לא יושבים איתו. אם הם ישבו לידינו באופוזיציה, עם מנדט אחד יותר זה לא יעזור להם. אם הם ישבו בממשלה בראשותנו, תקחי את הבית היהודי. היה לו 8 עכשיו בכנסת היוצאת, והיה לו 12 בכנסת הקודמת. איפה היה לו יותר כוח? עם 8.
דווקא עם 8 מנדטים הוא קיבל משפטים, קיבל את משרד החינוך, יותר תגיד, ממה שקיבל מה האפשרות? מה שיקבע את גורלם של המפלגות הקטנות זה לא מנדט אחד יותר פחות, אלא האם אנחנו ננצח? לא, האם מה, אנחנו מה האפשרות ננצח? שתהיה ממשלת אחדות? כמו שאומר בנט, שנתניהו יקרא לגנץ. כשאני שומע את נתניהו ואני שומע את גנץ, אני גם רואה את מערכת הבחירות הזאת, אני גם יודע שגנץ לקח על עצמו התחייבויות מול לפיד ומול בוגי יעלון, על זה שהוא לא ייכנס, האופציה הזאת נראית לי קלושה ביותר. את יודעת, בפוליטיקה הכל יכול לקרות, אבל אני יודע שהעמדה של נתניהו שצריך לעשות הכל, כדי קודם כל להקים הממשלה של הגוש, של מפלגות הימין, אגב, הוא גם עשה את זה. בשלושת הצמתים שהיו, בשלושת הממשלות שהוקמו כאן לאחרונה, הוא שאף קודם כל להקים ממשלה של הגוש. ורק כשהיו קשיים שזה לא הלך, אז הוא נאלץ ללכת לכיוונים אחרים. את הבחירות האחרונות, הוא יכול ללכת עם הרצוג ולבני בקלות. הוא העדיף ללכת לממשלה של 61, מאוד קשה. שנה היה מאוד קשה לנהל אותה, אבל להקים קודם כל הממשלה של הגוש, ואם ליברמן היה מצטרף מראש, אז בכלל לא היו קשיים. תגיד, איך אתה מסכם את הקמפיין של נתניהו? אור הנסיבות הקשות, כתבי אישום. אני חושב שזמן סיכום קמפיינים זה לא עכשיו. לא, למה? אפשר כבר לראות. לא, זמן סיכום קמפיינים הוא לפי התוצאות. לא, אתה יודע למה, כי רציתי לשאול אותך, אני כל הזמן, אני רואה אותך, אני רואה את יריב לוין, אני רואה את נתניהו כמובן מוביל את הקמפיין, אני לא רואה את מירי רגב, אני לא רואה את אמסלם, אני לא רואה את ביטן. קודם כל, אני לא רוצה פה להגיד שאני לא מאשימה אף אחד חלילה בגזענות, אבל למה? קודם כל, אני לא חושב שמירי רגב התראיינה פחות ממני. הרבה פחות מהשיר רגילה. זה אני לא יודע, אבל בנתוני יפת שאני רואה, אני לא רואה שאני מופיע יותר ממירי רגב, ולכן מבחינה זאת אני לא חושב שהיא מקופחת. ויש הרבה אנשים בליכוד שמתראיינים, מכל מיני קבוצות, מכל מיני עדות. זה נכון שלפעמים הבכירים שלמעלה ברשימה מתראיינים יותר. אמסלם לא בכיר. כולם בכירים, אבל יש מיקום ברשימה. גם אני פחות בכיר ממילי רגב, אני 11, 5. אוקיי. אפשר להגיד בפוליטיקה גם על עצמך שאתה לא הכי... אני יודע שכל אחד לא הכי בכיר, אבל אפשר גם קצת צניות בפוליטיקה. התרחיש שכן בכחול לבן מרבים להשתמש בו, אומר שאנחנו נהיה מפלגה גדולה, נבוא לליכוד, נגיד להם, תקשיבו, תזיזו את נתניהו, אנחנו נלך ביחד. יש... תגיד לי, באחוזים, חצי אחוז. זה נראה לי אמירה מצחיקה. אין מצב כזה? תסתכלי על בני גנץ. הוא לא יודע להסתדר ברביעייה. כשמקליטים אותו בחדר הסגור, הוא אומר, אני לא סומך על אף אחד מהשלושה אנשים שאיתי. ואומר עליהם גם כל מיני דברים אחרים. אז הוא ינהל את הליכוד, שקודם כל האוסף האנשים הזה שהתכנס תחת סיסמה. אבל שאלתי אותך משהו אחר. מה? התשובה שלי מאוד פשוטה, יש מנהיג לליכוד, הוא נבחר בצורה דמוקרטית. אנחנו לא מפלגה שסגרו בלילה רשימה, ואף אחד לא ידע את מי מביאים, ולמה ואיך, ואחר כך אומרים לא סומכים על אנשים. אתם איתו גם עם... אנחנו מפלגה דמוקרטית. מי שאצלנו רוצה להתמודד על הרשות, יש אצלנו פריימריז, פעם אחת בקדנציה, מוזמן להגיש מועמדות, להתמודד. זה נכון שלצערי התרגלנו שרוב מפלגות בכנסת הן לא דמוקרטיות, אבל אנחנו, תהליך הדמוקרטיה הפנימי זה מאוד חשוב לנו, לכן כל מי שחושב שהוא ינהל אותנו מרחוק, זה בדיחה. ולכן התשובה פה היא מאוד מאוד פשוטה. אין לגנץ פרטנרים בגוש הימין, כי אף אחד לא רוצה לשבת איתו ועם לפיד. ולכן הממשלה היחידה של לפיד וגנץ יכולים להקים, זו ממשלה שתצטרך להתבסס על כל מפלגות השמאל, כולל תמיכה מבפנים, okay. מבחוץ של המפלגות הערביות. אין ללפיד וגנץ ממשלה אחרת. היא תהיה ממשלת שמאל מאוד קיצונית, כי אין לו ברירה אחרת. השר אלקין, תסלח לי, אני חוזר איתך אחורה רגע לתזה שלכם שממנה יוצא כל הקמפיין הזה שמכונה בתקשורת קמפיין הגוולט, על האמירה של הנשיא שבמידה ואין 61 ממליצים, הוא ממליץ על מפלגה גדולה. אתה לא חושד שהנשיא מתואם עם נתניהו? לא, לא, לא. לא, השאלה שלי אחרת, האם יצא לך לשמוע את הקטע הארוך המלא? אני מתאר לעצמי שלא, כי הקטע הארוך, הנשיא ריבלין מדבר שם בפני תלמידים בבית שמש, הקטע שעשה הליכוד ממנו קמפיין, והוא אומר ככה, הוא אומר, יש הרבה שאלות במקרה של 61, יכול להיות שזו המפלגה הגדולה, ואז הוא מוסיף, ויכול להיות שבן אדם, במקרה של 61, יכול להיות שאדם שקיבל את מרב הממליצים, 55 או 54, כפי שאתה אמרת עכשיו, יכול להיות שעליו טוטל. זאת גם אופציה קיימת. אתה יודע, זה יכול להיות אותו קמפיין גם הפוך. אם הקשבת לי היטב, אמרתי שכל האופציות היו פתוחות. אבל הסיטואציה הזאת, שבהם לא נגיע ל-61, וזה בידי פייגלין, ואף אחד לא יודע לצפות מה פייגלין יעשה, לא חושב שיש היום בן אדם אחד במערכת הפוליטית, אולי כולל פייגלין, שיודע לצפות מה פייגלין יעשה. ובמצב כזה שאין 61, אם יהיה פער גדול מדי, זה מאוד מאוד מסוכן. מה יקרה אם זה? אף אחד לא יודע. והשאלה אם הבוחר מוכן לקחת את הסיכון הזה,
שבסוף תהיה כאן ממשלת שמאל. בכל מקרה לכם יהיו תמיד יותר ממליצים, השר אלקין. השר אלקין. אני גם את זה לא יודע, אבל גם אם יהיה לנו יותר ממליצים, אם בסוף הפער בין המפלגות יהיה גדול והנשיא יחליט אחרת, כולנו נאכל אותה. כל גוש הימין יאכל אותה יחד איתנו, אגב, אנחנו באותה סירה. השר אלקין, אתה ליווית את ראש הממשלה מספר פעמים, נדמה לי, בשנתיים האחרונות לביקורים אצל פוטין. בעשור האחרון, כמעט בכל הפעמים, חוץ משני קמפיינים של בחירות. אחד שלי בירושלים ואחד עכשיו, שיש לי תפקיד חשוב במערכת, לא יכולתי למצוא איתו. ותגיד, הוא עוזר לו, פוטין? לא, מה זה עוזר לו? זה מצחיק. זה הסיפור, נראה ככה. הסיפור הזה, גם מהמעט שפורסם, את מבינה כבר שהוא לא נולד היום ולא נולד חודש לפני בחירות, זה עבודה מאוד מאוד מאומצת של תקופה ארוכה, גם של כוחות הביטחון שלנו, וגם של הקשר המדיני בינינו לבין רוסיה. מבצע כזה, ברגע שהוא מפשיל, הוא קורה. אף אחד לא לוקח בו סיכונים ולא אומר, חכה, תדחה, תחכה לי עד אחרי הבחירות. לא, אבל עדיין, אתה יודע מה? יש פה השתדלות יש פה כזאת. משהו, יש פה, יש פה השתדלות אחרת. יש פה השתדלות של מנהיג מעצמה אחת מהכי גדולות בעולם, שמוכן לעזור למדינת ישראל. ממה זה נובע? זה נובע מכמה דברים. חלק זה היחס שלו, אישית של פוטין למדינת ישראל, לעם היהודי, זה קיים וידוע. חלק זה מערכת יחסים אישית שיש לו עם נתניהו, זה נכון. שאימא היא, אתה ראית אותה מקרוב, אימא היא. אני ראיתי אותה מתהווה, הרי אני מלווה אותה, כמו שאמרתי, במשך 10 שנים, זה מאוד, זה יותר מ-100 שעות בטוח לראות את שניהם ביחד. המערכת היחסים הזאת הפכה לכלי מדיני חשוב של מדינת ישראל. זה יכול להיות שבלעדיה פוטין ורוסיה לא היו מתגייסים לעניין הזה, אבל הם התגייסו לא לקראת בחירות די לעזור לו, הם התגייסו לפני שנתיים לעזור בנושא הזה, והייתה פה עבודת נמלים להביא את זה לקו הגמר, ואני חושב שאף אחד לא היה לוקח סיכון, לא לדחות את זה לאחרי בחירות, לא לחכות עם זה לבחירות, אם זה היה מוכן קודם. ברגע שתוצאה כזאת מוכנה, כשעובדים על זה שנתיים, כוחות... אבל אתה יודע, אומרים, אז למה השאירו שם את הקסדה, ולמה לא העבירו את הכל, כי הרוסים גם רצו טקס ורצו יחס, מותר להם. מותר גם לרוסים לקבל הכרה ממדינת ישראל. ומה הם מקבלים מזה? איך זה עוזר לו, לפוטין? הם לא דרשו שום דבר בתמורה לזה. כפי שאמרתי, זה חלק מאותה מערכת יחסים מיוחדת שיש. תשאלי מה הרוסים מקבלים מזה שישראל שומרת על חופש פעולה שלה בשמי סוריה. זה הרי לא ברור מאליו ולא טריוויאלי, והרוסים יכלו לפעול כדי להקשות על זה. אז מה הרוסים מקבלת מזה? יש פה איזשהו מערכת יחסים ייחודית שנמנתה בינינו לבין הרוסים. יש רווחים שמדינת ישראל מקבלת ממערכת היחסים הזאת, וחלק מהבנייה של מערכת היחסים הזאת זה מערכת היחסים האישית בין נתניהו לפוטין. זה בהחלט נכס מדיני היום של מדינת ישראל, כמו שיחסים בין טראמפ לנתניהו זה נכס של מדינת ישראל. מה ארצות הברית מקבלת מהכרה בריבונות ברמת הגולן? מה ארצות הברית מקבלת מהכרה בריבונות שלנו בירושלים? אבל זה שאיוונגלים דורשים את זה היום, זה גם חלק מפעולה הסברתית של מדינת ישראל. גם אמונה שלהם, שזה כך צריך להיות. זה נכון, אבל לא ידעו להפוך את זה לנכס מדיני קודם. נתניהו הצליח להפוך את זה. שר אלקין, אתה יודע אם תנהל את המסע ומתן הקואליציוני? לא, לא עסקנו בזה בכלל. אין צוות? לפחות אני לא יודע שהוא קם צוות, ראש ממשלה כשיבוא זמן יקים צוות. כי הולך להיות קשה אם אתם... מסע ומתן קואליציוני יהיה קשה, אבל כרגע אני עוסק רק בדבר אחד. אני עוסק באיך מנצחים את הבחירות האלה, אני אחראי על גזרה. מה הגזרה שלך? חזים ימינה, את מכירה את הפרויקט הזה. לא, וגם... להגדיל הצבעה לכל מפלגות הימין. אוקיי, השר זאב אלקין, הליכוד, תודה רבה. תודה רבה. וזירה מרתקת בבחירות 2019 היא הבלוק החרדי שמאוחד סביב נתניהו, סגור איתו בברית ופוסל באופן מוחלט ישיבה עם גנץ ולפיד. בכחול לבן טוענים בתוקף שברגע שינצחו את הבחירות, גם החרדים ינערו אליהם. אנחנו אומרים שלום לסגן שר האוצר יצחק כהן, חבר הכנסת יצחק כהן משס. שלום וברכה. אז מה? יש תרחיש כזה? אז בימים האחרונים כל הקלפים נטרפו, פשוט יש פה איזה מין... מה? באמת? כמין שיבוש. מה שעושה ביבי בימים האחרונים, פשוט הוא פוגע. פוגעה לא פגיעה קלה, פגיעה די קשה בשותפים הטבעיים שלו. אנחנו בשס, שאמרנו, אתה מצביע שס, אתה מקבל גם את שס בתוך הממשלה וגם את ביבי. פה פתאום הוא יוצא בעל מתקפה... גם על הראש שלכם, מה עשיתם לו? על הכל, לא יודע מה עשינו, אבל לדעתי הוא עושה טעות חמורה, כי אם הוא יעשה עם הרבה מנדטים, אם לא תהיה לו ממשלה, אם לא יכול להכיר, השותפים הטבעיים שלו, לא יהיו איתו, אז לא, מה הוא עושה? לא, זה טעות אסטרטגית, אלא אם כן, מזל, אלא אם כן,
נפתח פה איזה ערוץ מעניין, שהוא אולי, אני לא יודע, אני יודע, התחושה שלי והניסיון שלי, יכול להיות שהוא בונה פה משהו לזה, קואליציה עתידית עם גנץ? עם לפיד וגנץ. וואה, גם אתה חושד בו? לא חושד, אני רואה את המהלכים, אנחנו לא יודעים, ראיתי גם זה קנטי. לא, האמת היא שהמהלך ברור, הוא רוצה להיות יותר גדול מגנץ. זאת אומרת, ייקח קצת משעס, ייקח קצת מימין. אבל אם הוא לא יכול להקים ממשלה עם השותפות הטבעיות שלו. לא, הוא לא, אתם נמצאים על אחוז החסימה, ייקח מכם קצת, זה רבע מנדט. הוא עושה לנו קשיים. לא תיתנו לו רבע מנדט. הוא גורם לנו קושי גדול, כי המון המון שרוצים להצביע... פרגנו לו מעשר. לא, משהו קצת. משהו רק שלא יש לנו את המעשר. לא, מה הפוטנציאל הנזק שלו? הוא יכול להוריד אתכם מתחת לאחוז החסימה? תראי, אותה אוכלוסייה, כן, שרוצה גם את ש"ס וגם את ביבי, הייתה לה פה אפשרות להצביע ש"ס ולקבל גם את ש"ס וגם את ביבי. הוא פונה אליהם, הוא פונה אליהם. למה אתה עושה את זה? אנחנו שותפים הטבעיים שלך. מה אתה עושה בדיוק? חבר הכנסת כהן, אולי גם אתם טעיתם, כמו שאר מפלגות הימין או המרכז, שמראש אמרתם, אנחנו תומכים בנתניהו. אתם בכלל הרחקתם ואמרתם, נתניהו צריך אריה חזק. זה היה תחילת הקמפיין, אגב, הוא נגנז בהמשך, כנראה מההבנה הזאת. אולי טעיתם, אתה יודע, גם ש"ס באופן כללי, מפלגה שידע לעבוד לפני אומנם 20 פלוס שנה, גם עם מפלגת העבודה, אולי טעיתם שאמרתם, אנחנו הולכים עם נתניהו, ואז הוא אמר, אוקיי, אלה איתי גם ככה, בכל מקרה אני יכול לעשות להם מה שאני רוצה. ש"ס זה מפלגה שמאוד מאוד חשוב לה, הזהות היהודית, מאוד חשוב לה בני עדות המזרח ולזקוף את גבעם, מאוד חשוב לה הנושאים הכלכליים והחברתיים. וזה לא יכול לקרות במפלגת גנץ, עם לפיד? רק רגע, ואנחנו עושים, היינו פה, לפיד כבר היה פעם אחת לפנינו, והוא השאיר גזרות, השאיר אדמה חרוכה. לקח 4 שנים לתקן את הגזרות של לפיד. עכשיו, זה בדיוק הבעיה, זה הפעם. עכשיו, בוא נלך לתרחיש, הוא כנראה סביר שכן תעברו את אחוז החסימה. נעבור. קבע בשבילכם, כן. נעבור, רצינו יותר. ואז, כן, רציתם יותר, אבל גם בלי ביבי המצב שלכם לא היה מזהיר. נפרדתם בכזאת קלות מאלי ישי, לא נתתם לו לחזור אליכם, לא אפשרתם לו לחבור לתוך הגוש. למה? זה לא נכון, פשוט לא נכון. נשלחו אליו שליחים, בכירים מאוד, והציעו לו הצעות הרבה יותר מה שהציעו לו בגוש הימין שם. שם הציעו לו מקום 9, 10. לא, הוא טוען שדרי הטיל וטו. לא הטיל וטו. אמר לנתניהו. לא הטיל וטו, ולא אמר לנתניהו, ולא יכול להגיד לנתניהו שום דבר. חיכו ועשו הכל בשביל להחזיר אותו חזרה למחנה. הוא לא רצה רק לו דרי, רק לו ש"ס. זכותו. אז לא היה, אתה אומר, לא הייתה... מה שעשו... אבל זה פגע בכם אולי? אני לא, לא, לא הוא. מה שפגע בנו אולי זה מה שעשה... מה שעשו יהדות התורה, שלקחו וכאילו פנו לציבור שלנו. לקחו אותו. לקחו אותו, לא בשביל לא בגלל שהם מכבדים אותו. זאת אומרת, יפגוע בכם. בציבור ש"ס, כן, וזה... וזה העביר, אתה חושב? אני לא יודע, אבל זה יצר אווירה לא טובה, זה יצר אווירה לא טובה, כי סך הכל היה שיתוף פעולה כל הקדנציה, שיתוף פעולה, לכאורה, כן? אנחנו היינו עושים והיינו מפרסמים. אוקיי, אבל... ממה שאתה מכיר את היחסים בין דרי לנתניהו, הוא פונה אליו עכשיו, הוא אומר לו, תוריד את הרגל מהגז. אני יודע שדרי נורא כועס על נתניהו בימים האלה, בימים האחרונים, כיוון שהוא הולך על הראש של דרי, פשוט זה הדבר ש... למה על הראש של דרי? הוא הולך על הראש של כולם. כי בימין החדש ישבו פה... כן, אבל אנחנו ש"ס היינו כל כך נאמנים לליכוד. כולם היו נאמנים לו, לא? לא יודע. כחלון היה נאמן. היינו, הכרזנו מהיום הראשון. שביבי צריך ערי חזק לידו, ש"ס תלך עם ביבי, אתה מצביע ש"ס, אתה מקבל גם את ביבי וגם את ש"ס, ש"ס היא המזוזה של הממשלה הזאת, אם אתה רוצה לשמוע על הזהות היהודית ועל המשך הפרויקטים החברתיים, זה ש"ס. אז מה מסקנתך, חבר הכנסת כהן? אני מאוד חושש, אני מאוד חושש. לא, מה המסקנה שלך אם אתה אומר היינו נאמנים והכל, ובשעת השין נתניהו שוטה אותנו? מה המסקנה? המסקנה היא שהוא כנראה בונה, זה קואליציה עתידית עם לפיד ו... גם אתה חושב. אני רוצה שתגיב על דברים שאומר בוגי יעלון, מספר 2 בכחול לבן. הוא אומר, כשננצח, החרדים ידברו איתנו בלי חרמות, אז מה אתה עונה לו? גם אומרים את זה האמת גנץ ולפיד כל הזמן. אנחנו לא מחרים עם אף אחד. מה זה חרמות? מי שיחרים אותנו זה לפיד, שמה הממשלה רק בלי ש"ס. אנחנו זוכרים טוב מה היה אז, והגזרות על קיצורות הילדים, והשאר הגזרות של... אין מכילה? לא, באמת, ביהדות יש מכילה, לא? בוא, אנחנו הולכים ממשלה עם מהליכוד, ואנחנו נעשה הכל, שהממשלה תהיה ממשלת ימין עם הליכוד, נעשה הכל שש"ס תתחזק, והציבור שמצביע ש"ס, הוא יודע שהוא מקבל נאמנות גם לליכוד. אתה רואה תרחיש שנתניהו הוא לא ראש הממשלה הבא? לא. לא רואה תרחיש כזה, לא. ואתה גם חושב שהוא מגזים
הוא עושה מצג שווא עם הסקרים? תראי, פעם אחת זה עבד בפרוט הקודמות עם הערבים. חלס. לא... הציבור, הציבור אינטליגנטי. אני יותר חושש מהמפלגה של פגלין, האנרכיסטים האלה, שרוצים לשחרר את הסמים בצורה גורפת, להרעיל את הנוער שלנו בצורה בלתי רגילה, לבטל את הביטוח הלאומי, לבטל את... הוא לקח מכם גם? לא, יש לקח מאיתנו. עכשיו מדבר על כלל ישראל. אוקיי, כלל ישראל זה סכנה גדולה שהאנרכיסטים האלה ייכנסו, זה פשוט דברים מדהימים. דברים מדהימים. והציבור לא שומע, לא רואה, תחו עיני מירות, לא שומע מה שהוא אומר. הוא אומר דברים, אני לא מדבר עכשיו על המערכון שהיה לו שם בוויינט, שזה זווה, והוא אומר שהוא משחרר את הלגליזציה לסמים, הביטוח לאומי מיותר, בתי חולים רק פרטיים, נפצעת, חלית, עכשיו תמות, כן? אין, זה פשוט לא יאמן. לא יאמן, אנחנו נמצאים פה במדינה, ב-2019, אחרי 70 שנה, קמה מפלגה אנרכיסטית, ועוד יש לה קשב. יש לה, זה הטרנד של הבחירות כנראה, אבל תגיד לי איך... הטרנד שלה זה הסמים, הסמים, וזה האסון. זה יחריף את המדינה. אז זה משהו שתגידו לנתניהו, אנחנו לא נהיה מוכנים ללגליזציה של... בחד משמעי, חד משמעי. חד משמעי, כבר אומר, מעכשיו אני אומר, לא תהיה לגליזציה בסמים, חוץ מהרפואי. הרפואי זה מטופל, טופל ועבר, מי שזקוק, שלא נדע. לקנאביס רפואי, יקבל אותו, יקוצרו ביוקרטיות, מספיק שרופא ייתן את המרשם, אבל לא לשחרר זה סמין. תכניס אותי קצת לקמפיין שלכם, שהוא הרוב, הוא לא מתנהל כל כך ברשתות החברתיות, הוא יותר פנימה. גם ברשתות. גם, אבל פחות, זה לא מה שביבי עושה. א', אנחנו מציגים את המהפכה של ש"ס, שעדיין לא הושלמה, במשך 35 שנה. את המפעל האדיר הזה של הרב עובדיה יוסף, איך הוא הקים אותו לפני 35 שנה, מתוך צורך אמיתי. רואים הרבה את הרב עובדיה יוסף. כן, כן, זה המפעל החיים של הרב, אנחנו נמשיך אותו בעזרת השם, הציבור שלנו נמשיך אותו, וילך ויגדל. מראים את הפרויקטים החברתיים הענקים, האדירים, בפריפריה, מה שדרעי עשה שם בפריפריה. אבל אני חייבת לשאול אותך באמת, רואים דעיכה בש"ס, לפחות במספר המנדטים, בכמות המצביעים, בכמות התומכים, היה תסי של 99 עם 17 מנדטים, ומאז אנחנו בתהליך ירידה. כן, אבל... אז אתם, אולי הציבור שלכם... אבל הבייסיק הוא בייסיק, אבל הבייסיק אני מדבר עכשיו, שלא יהיו שעננים, שלא ידורש בייסיק של 7 מנדטים משעס, אז אנחנו נהיה שעננים, לא. מה שעושה ביבי עכשיו הוא פשוט פוגע בבייסיק. לא, שעס, מפלגה של צורך, מזל, זו מפלגה שבאמת עשתה מהפכות, אם היום את רואה בכל אספקטום הציבורי בישראל, בני עדות המזרח, במשפטים, בתקשורת, כל מקום, זה בזכות שעס, לא רק בתחומים של חינוך חבר. אבל אולי כמו עם, אתה יודע, כמו המפלגה של ליברמן, שהציבור שתמך בה, הייתה נכונה לשעתה, הייתם הפייגלין של שנות ה-90 ו-2000. אלף הפתי הבדלות. אנחנו סביבים תורים, הוא עושה דברים שליליים לחלוטין. לא, לא, זה ממש מפלגת צורך לעם עדיין שלם. עדיין יש צורך, יש עדיין גזענות. אמרת עם שלם, במקרה אמסלם לא. נמצא איתו במקום שני אצל פייגלין. אמסלם אצל פייגלין, אלי ישי ביהדות התורה. גם זה עוד בג אצל פייגלין, בג רציני. אמסלם הוא בג אצל פייגלין? כל החבילה הזאת היא בג, בוא, עזוב. אני מקווה שהם לא יעבוד אחוז החסימה, אני מאוד מקווה. הם עדיין פי שתיים מכם. מטריד. טוב, אנחנו מסיימים. אבל בסופו של יום, אני אגיד לך עוד משפט אחד, ברשותך. בכל בחירות, התגלה הציבור הישראלי עם חוכמת ההמונים. בסוף, את רואה לפי התוצאות, שבאמת מה שצריך להיות הכי טוב, הציבור הישראלי עושה את זה. והקמפיין הזה נחמד. ויכול להיות, בסדר, יכול להיות שאם נתניהו לא יזכה לאמון, אז אתה גם תגיד חוכמת ההמונים. הציבור יודע להצביע ויודע, וחוכמת ההמונים, ההתנהגות ההצבעתית כל פעם מדהימה אותי מחדש. וש"ס בעזרת השם. על מה אתה מופקד בש"ס? בקמפיין? מסתובב? מה? על הרוח. על תל אביב, על... כן, יש לכם בתל אביב מצביעים? המון. איפה? בדרום? גם בדרום. טוב. אז המצביעים התל אביבים של ש"ס ינערו לקלפיות מחר. בכל הארץ, כן, בעזרת השם. יניר קוזין, תודה רבה. תודה, מזל. תודה גם לך, סגן השר. ותודה גם לכם. עד כאן פרלמנט הצהריים שלנו, תוכנית אחרונה לפני הבחירות. נהיה כאן גם בערב מחר עם המדגם וצוות הפרשנים והאורחים של ערוץ הכנסת. תודה רבה לטל בוסידון על התרגום לשפת הסימנים. תודה לכם על הצפייה, להתראות.